ברוכים הבאים ליהודי ודמוקרטי. אנחנו כבר בתחילתו של השבוע השישי למלחמה. הצטברו הרבה כאב, עצב, כעס. אנחנו ננסה לתעל אותם לשיח מעניין על יהדות ודמוקרטיה בצל המלחמה. שניאור, מה שלומך? ברוך השם. הרבה אנשים, אני חושב גם אידיאולוגיות קרסו, ואנשים משנים את דעתם ובימים אלה ממש, ותופסים אחרת את המציאות. ככה לפחות לי נדמה. ורציתי לשאול אותך, כבן אדם מאמין, אם אין לך גם כן ספק באמונה שלך בימים אלה, או שאתה לא עולות לך תהיות שקשורות באדם ובאמונה ובעם הסגולה, ובמה שאנחנו עוברים כאן במדינה הזאת, כשיש לנו מישהו שאמור להשגיח עלינו. אז ככה, קודם כל, אני, בתהליכים האלה שאתה מדבר עליהם, על ההתפכחות, ואני חושב שזה ילווה אותנו לאורך כל השיח של התוכנית הזו, יש לי גם הרבה דברים שזזו אצלי והשתנו בכל מיני היבטים, אבל דווקא בנקודה הזאת של אמונה, ממש אין לי תהיות, אין לי ספקות. כן, יש שאלות קשות, יש דברים שאנחנו שלא ברורים, אני לא מבין אותם, ואני אף פעם לא יבין אותם גם, כנראה. ואני גם לא מתיימר להבין אותם, כי גם ברמה של אמונה? כי אנשים חילוניים מסתכלים על אנשים דתיים, ומצד אחד גם מקנאים בהם, כי הם יודעים שיש מישהו שמסדר את העניינים, ומצד שני קצת לא מבינים איך אפשר. נכון, אחד היסודות הגדולים של האמונה והמשמעותיים, זה שאנחנו לא מבינים באיך בורא עולם מנהל את עולמו. זאת אומרת, לפעמים קורים דברים שאנחנו הכי לא מבינים אותם, אבל בסוף איכשהו בצורה כזו או אחרת אל לטובתנו. והדוגמה המובהקת לכך, שמשתמשים בה, זה לצורך העניין אם אני אכניס אותך לחדר ניתוח, בשעה שעושים ניתוח לקרוב משפחה שלך שיקר ללבך. תיכנס באמצע הניתוח לתוך החדר ניתוח. הפעולה הראשונה שתרצה לעשות זה להרוג את כל הרופאים. כי אתה תראה אותם עושים באמת דברים עזועים שאתה לא מבין אותם. אבל בסופו של דבר יוצא מהניתוח הזה איזשהו תועלת, תועלת גדולה כמובן. לפחות אמור לצאת. זה ההסבר, הדבר היחיד שיכול איכשהו... זאת אומרת, אנחנו סובלים, או עוברים איזושהי טראומות, כמו שואה גדולה ושואה קטנה, רק כדי שמה, שדברים טובים יקרו? בסופו של התהליך בהחלט, דברים טובים יקרו, אבל אנחנו... אז זה מחיר שאנחנו צריכים לשלם לפי האמונה? לפי האמונה, אנחנו קודם כל לא מבינים את הדברים האלה. כל מי שאומר לך שהוא מצליח להבין, והוא יודע, עושה לך כל מיני חשבונות, זה קרה בגלל זה או בגלל הדברים האלה, הוא או נוכל או שרלטן או דברים אחרים. אבל לפי היהדות, יש דברים מאוד קשים שעוברים עלינו, גם בחיים האישיים וגם בחיים הציבוריים ככלל, ואנחנו לא מבינים אותם, אלה תהליכים... בחיים האישיים אני יכול להבין, אבל אני מדבר כחיינו... לא, כחיינו כאומה, שתמיד אנחנו חיים תחת הרגשה שיש, שאנחנו עם סגולה ושאנחנו נבחרנו. האם נבחרנו לעבור את הדבר הזה, לעבור את הדברים האלה, לעבור את הזוועות האלה, את ההתעלויות האלה, את הרצח הזה? אנחנו נבחרנו כדי... שזה מה שיעבור עלינו? כנראה שלמרבה הצער, יש דברים שקורים ואנחנו לא מבינים אותם, אבל ביחד עם זאת אני גם... אני לא מבין את זה. אני באמת, גם אני לא מבין. מציע... לא, אני לא מבין איך אפשר, באמת אני שואל, באמת אני גם מקנה בך, אבל גם לא מצליח להבין איך אפשר להאמין אחרי דבר כזה. אני חושב שהאמונה דווקא מתגברת, גם בגלל העובדה שאנחנו שומעים, ביחד עם הזוועות שאי אפשר להכיל אותם, ששכל אנושי לא מבין אותם, אנחנו שומעים גם בלי סוף סיפורי ניסים. ואני בטוח שנחשפת לפחות סיפור אחד או שניים, ואם לא מאות ואלפים של סיפורי ניסים שאנשים שמספרים שהם היו רגע לפני שרצחו אותם, רגע לפני שחטפו אותם, רגע לפני שקרה להם משהו, ובשנייה האחרונה קרה איזה נס. יש סיפורים גדולים יותר, סיפורים גדולים פחות, אתה בטח שמעת על הסיפור של אותם צנחנים שהגיעו במסוק, לדרום ביום המלחמה, ביום שמחת תורה. הצליחו להגיע לקרקע. ובשנייה האחרונה, שנייה לפני שנפל מטוס ושרף הכל, 50 חיילים, חיילי צנחנים, ואגב אחרי זה גם היה להם ניסים גדולים, קרה להם נס גדול. אז איפה הוא כאן? זאת אומרת, יש כאן דברים שאנחנו לא מבינים אותם, יש השגחה עליונה, ויש גם דברים לא ברורים שאנחנו תמיד, שאנחנו אף פעם לא נבין אותם. ואני רוצה לעבור איתך באמת, אתה פתחת עם זה על הנושא הזה של התפכחות, של שינויים שקורים אצל אנשים, וזה תהליך שהוא, זה תהליך רחב מאוד שקורה בישראל, אצל הרבה אנשים ששואלים את עצמם. אני חושב שזה צריך להיות מאוד מוזר לעבור את מה שעברנו, ולא לחשוב מחדש על כל מיני דברים ותפיסות שאנחנו האמנו בהם. אני חושב שכל בן אדם נורמלי צריך להסתכל על המציאות,
ולתפוס אותה, לתפוס אותה אחר, או לתפוס את עצמו אחרת ביחס למציאות. לחלוטין, וגם מעניין אותי לשמוע ממך, אולי בהמשך, איפה זה תפס אותך, איפה השינויים שחלו אצלך, אבל קודם לכן, אני זוכר שבאחת התוכניות, שאלתי אותך אם אתה מגדיר את עצמך יהודי, אתה אמרת לי, אני ישראלי. כן. עכשיו, אני רוצה לקרוא לך דברים שכתב הסופר והתסריטאי עומר ברק, ואני רק אומר לפני שאני קורא את הדברים שלו, שקצת עשיתי תחקיר עליו, כשראיתי את הפוסט באמת מכונן שהוא פרסם, וראיתי שכל הפוסטים שלפני, כל האישיות של הבן אדם, הכי הכי רחוק מהמילים האלה שהוא כתב. זאת אומרת, מה שהוא כתב לפני שמחת תורה, לפני השביעי באוקטובר. ואני אקרא כמה מילים מה שהוא כותב, הוא כותב כך, במסגרת חשבון הנפש והדברים שחשבתי, והיום אני חושב אחרת, עולות לי שתי מילים בלבד, שתי מילים שסירבתי להגיד אותן. אני יהודי. כך הוא כותב, וואו, כמה סניתי את צמד המילים האלה. בכל הרצאה בחול הייתי אומר שאני ישראלי, ואם מישהו היה שואל משהו על היהדות שלי, הייתי אומר שאני לא, שנולדתי יהודי, אבל אין בשום דבר ושום כלום יהודי. בשבוע האחרון התשובה הזאת מחוררת לי את הנשמה, והיא לא נותנת לי מנוח. בבית שבו גדלתי יש בוז ליהדות, וגם בלי הבית שגדלתי בו, נדמה לי שפשוט לא רציתי להאמין שאני הילד עם הקסקט, הכוונה על הילדים של השואה. לא רציתי להאמין שאני רציתי להאמין שאני איש העולם הגדול, היהדות שלי אינה חלק מהזהות שלי, אפילו בתעודת הזהות שלי היא איננה, כך הוא אומר. וגם בזה טעיתי, כי אני אולי לא הילד עם הקסקט, אבל אני יהודי, וזו פעם ראשונה בחיי שהבנתי שלא משנה כמה אני אנסה, אני לא יכול לברוח מזה. זו פעם ראשונה בחיי שהבנתי שאני גם לא רוצה. אני גאה ביהדות שלי, אני מתבייש שהתכחשתי לה. אני לא אלך עכשיו עם כיפה, וגם לא נראה לי שתראו אותי בבית הכנסת, אבל אני אחפש את היהדות שלי, אני אחפש את האלוקים שלי, אני אחפש את הזהות שכל כך הרבה שנים ועידנים מנסים להשמיד, ואני בטעות כמעט השמדתי בעצמי ובמו ידיי, והפוסט הזה ממשיך, אבל אין לנו כך זמן. וזה באמת טקסט מכונן של בן אדם שהיה, וראיתי את זה, הכי רחוק מהדבר הזה, הוא לא סתם אומר מהשפה ולחוץ, אני קראתי חומרים שלו, אבל אדם היה רחוק לחלוטין. מה אתה חושב על המילים האלה? אני אגיד לך מה אני חושב. אני חושב שאי אפשר לתת לאנשים, לאויבים שלנו ולאירועים שקורים, לי לפחות, לגבש את הזהות שלי, שהיא צריכה להשתנות בגלל מה שהאויבים שלי עושים לי. הזהות שלי לא קשורה לחמאס. הזהות שלי קשורה אליי, וזה ככה אני רואה את עצמי. אני רואה את עצמי, ברור שאני יהודי, אבל אני לא יותר יהודי עכשיו ממה שהייתי לפני זה. זה ככה אני חושב על זה. אני לא נותן לנאצים כאלה מהעבר או מההווה להגדיר לעצמי עד כמה אני יהודי. אז אני חושב שזה זה, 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 זה לא נכון לומר שהנאצים והחמאס הם אלו שהגדירו לו. הנאצים והחמאס פתאום שמו, הציבו לו תמונת מראה והראו לו שבסוף הם מסתכלים עליך והם רואים אז בגלל שהם רואים את כולנו יהודים, אז אני צריך לשנות את זה שלי. בכלל לא, אבל לפעמים אתה רואה דברים שלא קשורים אליך, כן? זה משהו שקורה ברחוב, ואתה חושב, רגע, אתה חושב על עצמך פה בסיפור הזה, איפה אני בתמונה? איך אני קשור לזה? ואתה רואה שבסוף הזהות היהודית שלך, יש לזה הרבה יותר משמעות ממה שאתה חושב, כמה שתנסה להתכחש לזה. ואגב, זה מתחבר לא רק לזה, יש, זה לא מתחבר, זה לא רק החמאס. אני גם לא כל כך מצליח להבין את זה, הרי כשהם פגעו כאן, הם פגעו גם באנשים שהם לא יהודים. בסדר, אבל הם לא באו בשביל זה, הם לא באו בשביל נכון? הם באו לפגוע ביהודים, הם התקשרו, התקשר ילד לאבא שלו, ושומעים את זה, צהל פרסם את השיחה, ואומר, רצחתי עכשיו 10 יהודים. ברגע זה רצחתי 10 יהודים. יש שנאה תהומית אלינו כיהודים. נכון, אני מסכים איתך. לא, אתה מסכים איתי, אבל אתה מסכים. אבל איך זה קשור לזהות שלי? איך זה קשור לזהות שלי? אני צריך להזיז את עצמי מבחינה זהותית, בגלל שיש אנשים שרוצים לרצוח את כולנו? קודם כל, אם זה לא משפיע עליך, אם אתה לא חושב שזה משפיע עליך, אתה לא צריך לעשות דברים שאתה לא... אני מתווכח עם הדבר הזה. זאת אומרת, אני לא צריך להבין כל כך למה... אני מבין אותו לגמרי, אגב, בדיוק כמו ש... למה זה מה שצריך לטלטל את החיבור שלי לאלוהים או ליהדות שלי? כי אתה... קודם כל, אתה צריך להבין מי אתה ומי האויבים שלך, מה האויבים שלך רוצים ממך, מה יש להם ממך. ובהתאם לאויבים שלי אני צריך להיות, לא יודע, מה אני אגיד לך, זה נראה לי כמו איזה משהו, שמע, גם כל הקטע של התפכחות, אני חייב להגיד לך, ככה אני מרגיש לפחות, שאני מפוקח, אני באתי מפוקח מהבית. זאת אומרת, נכון שהמציאות, כמו שאמרתי לך בהתחלה, המציאות לא יכולה שלא להרער כל מיני דברים, אבל אני חייב להגיד לך שאני מאוד מאוד גם מפוקח, וגם יודע מה אני חושב שצריך לקרות. אם אתה פתוח בעצמך, הכל בסדר. אני רוצה לדבר איתך אבל דווקא על האנשים שמבינים שכל התיאוריות וכל התפיסות שלהם לאורך השנים, וכל המטענים שבאו אליהם מהבית, הם השתנו אצלם, והם לצורך העניין פה את עומר ברק ראינו איך שהוא... עושה טוויסט ומבין שיש לו זהות יהודית והוא רוצה להעמיק בה אחרי שהוא התכחש אליה כל כך הרבה שנים. יש אנשים שזה מחלחל אליהם יותר לאט, אבל יש גם עוד נקודה שהוא גם נוגע בה, שהוא הרגיש את עצמו, והוא לא היחיד. הרבה בישראל
הרגישו את עצמם חלק מהעולם הגלובלי, חלק מהעולם הגדול, והגיבורים, גיבורים שלהם זה השחקנים בהוליווד, וכל מיני זמרים גדולים וכאלה, והם הרגישו ממש מחוברים אליהם. וזה נוגע במיוחד לשמאל העולמי, ולפני שאני אמשיך, אני רוצה לקרוא כמה מילים שכותב אילון זרמון, שהוא איש פרסום מפורסם, שהיה הקמפיינר של מרץ ושל אהוד ברק לאורך השנים. הוא כותב כך, התעוררנו מהסרט, ערפאת הוא לא מנדלה, סינואר הוא לא מהטמה גנדי, השמאל העולמי הוא האנטישמי החדש ולא מגדל זכויות האדם, ואנחנו לא הרעים. שנים של סרט דיסני חסמו לנו מלראות את המציאות, התעוררנו. עכשיו שוב, גם במקרה הזה הוא לא היה היחיד, אבל מה גילינו עכשיו? שכל האלה שבישראל... לא כל האלה, זה אנחנו... יש המון המון, נכון, יש המון המון אנטישמיות, ויש הרבה מאוד שחקנים, אנשים שמפורסמים ש... לא, אבל רובם, האנשים שהרליצו אותם בישראל... שניאו, על כל אנג'לינה, אני לא יודע אם מספרית, אבל אנג'לינה ג'ולי בסדר, אבל יש לה אבא שהוא כן תומך בישראל וכן רואה את המציאות. אבל הרוב המוחלט והמכריע של האנשים שאתם, שהריצו אותם בשמאל, כולל גרטה הזאת, טוננברג, אם אני לא טועה, שאפילו במשרד החינוך, אני לא ידעתי מזה, הכניסו אותה לספרי הלימוד והריצו אותה. כל ארגוני זכויות האדם שנפנפו בזכויות האדם, מתברר שמה שמעניין אותם אלה זכויות האדם של החמאסניקים, ולא מעניין אותם כלום הסיפור של החטופים, ויש להם שנאה עמוקה ליהודים ולישראל. עוד פעם, אתה מחפש, שנייה, אתה מחפש כל מיני אישורים עולמיים למי שאתה ומה שאתה, אני לא צריך את זה. אני ממש לא מחפש את זה, הפוך. אני כן מסכים איתך. אני אומר, אלה שהם חברים שלכם, וכאילו, זה לא קטע של חברים שלכם, זה השמאל העולמי. נכון, אתה צודק שיש כאן, זה בקטע הזה, באמת יש כאן התפכחות. ויש את השמאל העולמי שנותן לנו כתף קרה, וזה מזעזע, יש איזה ליקוי מאורות כללי. אבל מה זה אומר עליך? מה זה אומר על הקשר? זה לא קשור אליי אבל. זה לא קשור אליי. זה שיש לי ערכים משותפים עם אנשים מחול, וברגע מסוים הם מפנים לי עורף, זה לא אומר עליי כלום, זה אומר עליהם כל מיני דברים. זה אומר עליהם חד משמעית, אבל מה זה אומר על זה? יש להם תפיסת מציאות מקולקלת, הם לא מצליחים להבחין בין טוב לרע, ויכול להיות שהדברים האלה, אני לא יודע מה, יכול להיות שאו שהם לוקחים זמן, או שהם לוקחים שכל. אתה יודע, אנג'לינה ג'ולי, זה לא הבן אדם הכי חכם בעולם. אתה לוקח דוגמה אחת, אבל היא לא היחידה. אני מדבר על כל כך הרבה ארגוני זכויות אדם, פוליטיקאים, זמרים, שחקנים, ואין ספור אנשים שהם הגיבורים. הם לא גיבורים. הם הגיבורים של הילד התל אביבי המצוי, בסדר? ושל אפילו האנשים המבוגרים יותר. והניו יורק טיימס, שהוא היה נחשב בישראל, ותומאס פרידמן, וכל מיני אנשים כאלה שמתבררים עכשיו כאנטישמים. תומאס פרידמן הוא נגד נתניהו, הוא נגד נתניהו, אבל בעיתון שלו בדיוק דיברתי על זה עם מומחה בזה, בניו יורק טיימס, שהוא חלק מהעיתון הזה, הוא לא מוחה על היחס המוטה שלו, על העובדה שהם עושים, הם מפנים כתף קרה לחטופים. העולם הוא לא פרי, והעולם הוא אנטישמי, זה לא משנה כמו זה במה שאנחנו צריכים. אתה מזלזל ומנפנף בזה, אני חושב שיש לזה משמעות גדולה מאוד, כי אני אף פעם לא הייתי קשור לעולם הזה, ואף פעם לא ראיתי בהם גיבורים, ואף פעם לא היה לי שום דבר איתם. אבל אני חושב שאנשים... אתה יודע מה, אתה שואל אותי, אבל אני אומר לך, יכול להיות שלפעמים... זה אומר שאנחנו מנהלים אינטראקציות עם העולם, ולפעמים האינטראקציות האלה הן חיוביות, ואנחנו חולקים ערכים משותפים, ולפעמים האינטראקציות האלה הן שליליות, אבל זה לא צריך ללמד עליך ועליי שום דבר. אני אשאל אותך שאלה אחרת. הבן שלך, לצורך העניין, רואה באחד מהאנשים האלה גיבור שלו, לצורך העניין, אמרת ג'ולי או לא משנה מי, גיבור שלו. לא, הנה, יש קבוצת הכדורגל ליברפול, אני אתן לך דוגמה יותר טובה, יש קבוצת הכדורגל ליברפול, שהרבה מאוד ישראלים מאוד אוהבים אותה ואוהדים אותה, וגם מהם אנחנו קיבלנו רק דברים קרים וחוסר תמיכה, שלא לומר יותר גרוע מזה. אז מה, אז זה יכול להמשיך? זאת אומרת, אתה היית רוצה שהבן שלך יעריץ קבוצה. אבל מה זה אומר? שניאו, אני לא מבין מה זה אומר. שלא מעניין אותה מה קורה בישראל, שטובחים בילדים, שחוטפים, שאונסים, שעושים את הדברים הכי נוראיים, והם, הרחמים שלהם, הזכויות האדם שלהם, נכון? רק לאותם נכון, חיות. זאת סתירת לחי לא נעימה לאף אחד, שניאו, נכון. אבל מה אתה עושה עם זה? האם זה אומר שאתה ממשיך, אוקיי, יש להם בעיה, זה בעיה שלהם, זה אומר אני עליי? ממשיך להריץ אותם? מה זה אומר עליי? לא מעריץ אותם, אתה משתמש עוד פעם במושג לא נכון. זאת אומרת, לא, גיבורי התרבות שלך, גיבורי התרבות של הילדים יש שלך... יש גיבורי תרבות שלנו, שמה שנקרא, בגדו בנו, ויש גיבורי תרבות שלנו שלא, אז מה אתה רוצה שנעשה? זה כאילו, אתה יודע. קודם כל הם מעטים מאוד, אבל שוב, אני חושב שאנחנו רואים אנחנו נעצים לראות את זה בדרך כל כך קשה, שיש כאן אנשים, שיש כאן קהילות, גם הקהילות הרפורמיות לצורך העניין, וכל השמאל העולמי, וכל כל האלה שמדברים בשם זכויות האדם, שבסוף מה שמעניין אותם זה לא הזכויות שלנו, ולא החיים שלנו, לא אכפת להם שיקרו לנו הדברים הכי נוראים,
עוד בענייני התפקחות שניאור, אני שמתי לב שיש בדימוי או במודל של החרדי חל שינוי. אוקיי? חל שינוי לטובה מאוד. והוויכוחים שניהלנו כאן לפני הספירה, לפני 7 באוקטובר, נגעו לחרדי, מה שנקרא, חרדי, שככה אני תפסתי אותו, מין חרדי כזה שאני אומר באופן כללי, שרוצה עוד כספים מהמדינה, החרדי שלא מתגייס, החרדי שהמודל שלו זה לומד תורה ולא משרת את המדינה, באופן כללי ובאופן גס. אני חושב שהיו מי שרצו שיגדירו את זה ככה. לא, זה כן היה ככה, ושמתי לב... זה לא היה ככה. רגע, אוקיי, שנייה. שמתי לב שבזמן האחרון, המודל של החרדי השתנה. זאת אומרת, המודל, אני מתכוון, איך שהחרדים תופסים את החרדי הטוב יותר, זה שמועיל למדינה. גם אנשי זקה, אבל גם החרדים שהתחילו להתגייס לצבא, גם התמונה של ינקי, יכול שיש לנו אותו, את התמונה הזאת כאן, ינקי, הבן של דרי, שהתגייס בגיל 40, שאומנם זה איזה סימבול, כאן רואים אותו ללא מדהים, אבל הוא לבש מדהים, ויכול להיות שיש איזה סימבול בזה, שזה כאילו, הוא התגייס לכמה שבועות, אני לא יודע כמה תרומתו לצבא היא גדולה. לא, הם אחרי זה ממשיכים למילואים, והתרומה שלהם משמעותית מאוד. סמל פשוט נהדר לשינוי במודל של החרדי, בעיניי מבורך מאוד, שפתאום החרדים רואים באנשים שתורמים, שמתגייסים, שנותנים למדינה, כחרדים הטובים יותר, כחרדים המוצלחים יותר. ואני חושב שככל שאנשים חרדים יסתובבו בריכוזים של חרדים עם מדים, אפילו רק כדי להסתובב שם, כדי להראות לחרדים מי זה הישראלי הטוב, שהחרדי הופך להיות ישראלי, הגדרת אותי מקודם ישראלי, ישראלי יותר מאשר יהודי. הנה החרדים עושים שינוי לטובת הישראליות, לטובת הביחד, ובעיניי זה, זה פשוט נהדר. אז קודם כל צר לי להחזב אותך ולומר לך שזה שאתה ראית, ולא רק אתה לא אשם, כי זה מה שמכרו לך בתקשורת, וזה מה שהלעיתו אותך בתורי הדעות בארץ ובידיעות אחרונות ובכל מקום אחר, אז זה לא אומר שזו הייתה... תמיד התגייסתם לצבא. לא, זה לא אומר שזו הייתה מציאות. ברור שחל שינוי, אגב, אני חושב... אז השינוי לא טובה, נותנים לך מחמאה, תיקח אותה. אפרופו עניין של התפקחות, אני חושב שכמו שאמרתי תמיד, ואני אומר את זה שוב, הצבא צריך להתאים את עצמו כמה שיותר לציבור החרדי, ולא לחפש לחנך אותו ולהפוך אותו למשהו אחר, אני חושב שמהצד השני, וזה עניין של ההתפקחות, החרדים צריכים גם לחתור ולהגיע לעשות יותר מאמצים, כדי שהצבא יעשה את זה. שנייה, אני רוצה להשלים. רק שנייה, רק נקווה גם שזה יגיע למעלה, כי בעיניי הדור של הפוליטיקאים, הדור הראשון של הפוליטיקאים, אבא של דרי וגפני וגולדברג וכולי, זה לא קשור לפוליטיקאים. זה לא תהליך שקשור אליהם. זה קשור מאוד. הם עודדו את הציבורים שלהם שלא להתגייס, לא לימודי ליבה וכולי. אם היית מכיר את הציבור החרדי, היית מבין שלפוליטיקאים, ההשפעה שלהם על הציבור מאוד מוגבלת. מי שמשפיע, אם כבר, זה מנהיגות תורנית. אבל לא משנה, אתה הזכרת את ינקי דרי, ואני יכול לספר לך שאחי, שהוא בן 36, אב ל7 ילדים, הוא גם עכשיו נמצא איתו בטירונות, והוא מספר לי יותר מזה, אחי, שיש שם בטירונות, זו טירונות גדולה של חרדים, שהם אחרי זה ממשיכים למילואים, והם מאוד משמעותיים בתפקידים שלהם במילואים. יש להם אפילו אדם בן 60, שעכשיו מתגייס ועושה טירונות, אדם חרדי כמובן. ואני רוצה לומר על זה שזה תהליך מבורך. כן, אז שנינו מסכימים על זה, זה נהדר. לא, התהליך הזה הוא מצוין, אבל אני חושב שהדברים האלה היו תמיד, וגם כשאנחנו רואים את המסירות של אנשי זקה, שבאמת עשו דברים שאי אפשר להאמין. נכון. זה באמת מראה שהציבור החרדי, זה מראה את הפנים האמיתיות של הציבור החרדי, ולא הפנים שניסו להראות לנו ולשווק לנו בתקשורת. למה אתה כל הזמן מאשים? למה אנחנו יכולים לחפש האשמות? זה כאילו לא מראים לנו, הנה עכשיו מראים לנו את החרדי החדש, זה לא שעושים לנו איזה שיפור פרוגנטה. אנשי זקה עשו את הפעילות הזאת תמיד, אנשי כל ארגוני החסד עשו את הדברים האלה תמיד, אלא שעכשיו זה בולט, עכשיו זה יותר ניכר לעין. אני לא מדבר על עוד מתגייס או פחות מתגייס, לא על זה אני מדבר. אני מדבר על המודל של החרדי, המודל של החרדי, איך אתם תופסים את החרדי הטוב, לא, כזה שלומד תורה ולא מתגייס ומשרת, או כזה שמשרת. זה שלומד תורה הוא אדם... שנייה, השינוי הוא בתפיסה... אני רוצה אבל שיתפרש מהדברים שלי, שמי שלומד תורה הוא פחות מועיל. יש אנשים שלומדים תורה ולומדים תורה ברצונות, והם צריכים לעשות את זה. הוא פחות מועיל בימים שאנחנו במלחמה. זה מה שאתה אומר. לא, אני חושב שיש את החרדי שיושב ולומד תורה, ובכך הוא מגן על עם ישראל ומתפלל למען עם ישראל, ויש את החרדים, ויש מספיק די ויותר חרדים שהם עושים את הפעולות האחרות, והם נמצאים בצבא, וגם בהקשר הזה אני רוצה להראות לך עוד משהו קטן, וזו הצבא האחרונה של חייל במילואים בשם יוסי הרשקוביץ, זיכרונו לברכה, השם יקום דמו, שהוא היה מנהל בית ספר בירושלים, הוא אמר להם כמה מילים לפני שהוא עלה על מדים, סליחה, לפני שהוא נכנס לעזה, בשבת האחרונה הוא נפל בקרבות ברצועה, הנה הדברים שלו. אני מבקש בבקשה מכל אחד פה, מכל אחד פה, דבר ראשון והכי חשוב לי אישית, אני מבקש בקשה אישית פה. לא להגיד לשון הרע על עם ישראל, שום דבר. אל תגידו מילה רעה, לא לחזור על מה שהיה לפני.
כלום. אין שמאלני, אין ימני, אין חרדי, אין כלום. יש יהודים. החמאסניקים הנאצים לא הפריר, לא עניין אותם. למה בחרת? למה אתה חושב? מה אתה אומר? קודם כל, זיכרונו לברכה. דבר שני, אני קצת לא, אני לא כל כך אוהב את השם יקום דמו, אני לא אוהב את הביטוי הזה, אני לא מצליח להבין כל כך... שם יקום דמו, מה זאת אומרת? לא מצליח להתחבר לביטוי הזה, אני אומר לאנשים שאלו... זה מה שמפריע לך? לא, אתה שואל אותי מה אני אומר, אז זה דבר אחד שאני אומר. שאלתי על הדברים שלו, אבל אני חושב שהשם יקום דמו זה דבר... לא מתחבר לביטוי הזה. ביטוי יהודי ששגור על לשוננו דורות רבים על כך, על אדם שנופל, על זה שהוא יהודי, רק בגלל שהוא יהודי, והוא אני אומר, זכרונו לברכה, וזהו, אני רוצה לעבור... משהו לגבי עצם הדברים שלו? מה... המסר שהוא אומר, אתה מתחבר אליו? תראה, אין מה לעשות, יש ימנים ושמאלנים בינינו, זה לא, אנחנו לא יכולים לבטל את הפערים שבינינו. ברור שיש פערים, ואני לא חושב שצריכה להיות אחידות בינינו. אני חושב אבל שאנחנו בסוף צריכים להבדיל בין עיקר לטפל. ואם אנחנו מבינים שהעיקר... זה הזהות היהודית שלנו, זה עם ישראל, זה הדברים הבאמת חשובים. וכן, יש פערים, יש חילוקי עמדות, וזה בסדר, אז הכל היה נראה אחרת. אם אנחנו מעצימים את התפל ומעצימים את הפערים ואת המחלוקות שהיו ותמיד יהיו, אז התוצאה היא כמו שהיה לפני השבעה באוקטובר. בדיוק זה העניין, שמה שהיה בשבעה באוקטובר צריך ללמד, אתה יודע מה, אולי את שני הצדדים איזשהו לקח, ואנחנו... אני לא חושב שמישהו כאן נקי, אני חושב שכולם, וזו צוואה מאוד מרגשת של אדם שבאמת מסר את חייו. אני חושב שאלה שנכנסו לעזה ועכשיו נלחמים בשבילנו ביודעם שייתכן והם לא יחזרו כמו הוא למשל, נכון. אלה אנשים שכולנו צריכים לשאוב מהם השואה. דווקא עם מאמצי המלחמה התחיל, עם תחילת המלחמה התחילה התחבורה הציבורית עבדה בשישי שבת, וזה היה בעיניי שינוי טוב, הכרחי, ו... ועכשיו הוא הפסיק, זאת אומרת, אין יותר תחבורה ציבורית בשבת. אז דבר ראשון, כשהייתה תחבורה ציבורית בשישי שבת, אמרתי לעצמי, תראה מה זה, יש תחבורה ציבורית בשבת, ושום דבר רע לא קרה. זאת אומרת, אנחנו יכולים לחיות ולהמשיך לחיות במדינה כשיש תחבורה ציבורית בשבת, השמיים לא נפלו. דבר שני, עכשיו הפסיקו עם זה, עם התחבורה הציבורית בשבת. מירי רגב הפילה את זה על משהו ביטחוני, אמרו לה זה לא נכון, ויכול להיות שעוד פעם כאן יש איזה משהו שהשפיעו על הגורמים דתיים חרדיים כדי שתפסיק את התחבורה הציבורית הזאת, וזה חבל, דווקא כשיש איזה משהו שאת יודע, הלך לטובת האזרחים, מילואים ניקים, חיילים וכולי, גם זה נלקח אחורה. ואני חושב שזה משהו, עוד משהו קטן, כמו הכספים הקואליציונים, שעוד פעם חרדים לא מצליחים לוותר עליהם. גם בימים האלה עדיין יש מסע ומתן עם סמוטריץ', עד שהיועצת המשפטית לממשלה התערבה, של כן בכל זאת לתת לחרדים את הכספים הקואליציונים האלה, שכן הוא שומר בצד את הכספים ולא נותן את כולם למלחמה. מרגלים ישנים, כנראה שלא, הפוליטיקה החרדית לא נפטרה מרגלים ישנים. אז ככה, אני לא מכיר את הפרטים של הסיפורים שאתה מדבר עליהם, אני כן יכול לומר במשפט אחד, בנוגע לתחבורה בשבת וכאלה. יש עכשיו, ממש בשעה הזו, עשרות אלפי חרדים ודתיים שנלחמים בעזה, והשבת שלהם לא נראית כמו השבת שלי שאני נמצא בעורף. בסדר? הם לא שומרים שבת, כי הם במצב של פיקוח נפש וסכנת נפשות. אני מדבר על המדינה, שנייה, ברור. יש אנשי מדה שגם השבת שלהם היא לא אותה שבת, ואפילו אנשי זקה שצריכים לפעול גם בשבת. נכון, גם התחבורה הציבורית צריכה לפעול בשבת, גם במלחמה. אז יש מצבים שהתחבורה הציבורית צריכה לפעול בהתאם למצב, ויש מצבים שלא. אני לא יודע מה המצב הנוכחי, אני יודע. אז המצב הנוכחי שהיא לא עובדת והיא צריכה לעבוד גם בימים האלה. ואגב, אני חושב שגם בימים רגילים, לא רק בימי מלחמה. בסדר, זכותך לחשוב כך, אבל זה נשאיר לדיונים אחרים. אני רוצה לסיום, לא הספקנו כך לדבר על זה בפעם שעברה, ואני רוצה הפעם כן להקדיש כמה מילים, לספר על החוויה שלי בשירות המילואים, ואני, כמו שאמרתי או לא אמרתי, אני בימים האלה ברבנות הצבאית. אני רוצה לשתף אותך שביום שישי האחרון ערכתי את ההזכרה לירון שי, בנו של איזר שי. הוא היה לוחם בסיירת הנחל, אם אני לא טועה. הוא שמר על מוצב קרם שלום, והוא נפל שם בקרב קשה עם מחבלים. ומה שראיתי שם זה מה שאני רואה בהרבה מאוד הלוויות והזכרות שאני עורך בימים האלה במסגרת התפקיד שלי בצבא, בשירות המילואים. ואני רואה את עם ישראל היפה, אני רואה שם סיפורים של חיילים גיבורים שנלחמו אחד עם השני בלי להסתכל מה הדעות שלו ומה הוא חושב ומה הוא רוצה, אלא פשוט מסרו את הנפש שלהם בשביל עם ישראל, בשביל אנשים אחרים, ו...
כולנו צריכים לשאוב מהם השראה ולראות בהם מודל לחיקוי בחיים שלנו בכלל. מסכים איתך לגמרי. ואנחנו מסיימים להפעם, שניר, תודה רבה, ונהיה פה שוב בפעם הבאה, ביהודי ודמוקרטי. תודה רבה. תודה לך.